למה למי שיש נגע אחד יוצא משלוש מחנות, או נגע, איך אומרים, בתחילת דרכו יוצא משלוש מחנות וצריך להיות מנודה, ואז למי שיש צרת בכל גופו, לא צריך לצאת משלוש מחנות. אומר חפץ חיים, מי שיש לו קצת, התחילה צרת והכהן מזהה צרת, יוצא משלוש מחנות, יש לו קצת צרת, שיצא, שיתבודד, שיחשוב על חטאו, שיחזור בתשובה. בן אדם צריך להיות בהרהור, אבל בן אדם שכבר כל גופו הוא כבר שבור לגמרי, הוא כבר גמור לגמרי מבחינה נפשית גם כן, ולכן אין מה להוציא אותו, אין לו מה לחשוב כבר, הוא כבר בן אדם כולו שבר. אז לכן יש את ההבדל הזה, ולכן בן אדם שיש לו תחילת צרת, זו ההזדמנות שלו ללכת ולעשות מה שנקרא reflection, לבוא ולעשות הסתכלות אחורה, ולראות איפה הוא יכול לחזור בתשובה. שיהיה כולנו שבת שלום.